לרפואת חיילי צה"ל הפצועים, להצלחתם של חיילי צה"ל במלחמה, ויהי רצון שנזכה לישועות גדולות, ושהחטופים איכשהו יחזרו אלינו. חודש אדר זה חודש מיועד לניסים ולהצלחה של עם ישראל. פרק חלק, דף ק"י עמוד ב', יש משנה שממשיכה באותה סדרה, באותם עניינים של הפרק מי אין לו חלק לעולם הבא. יש לנו שאלה אחת בלבד, יש לנו שאלה אחת בלבד על כל מה שנלמד פה. הקטעים הם קצרים. מה המסר? מה באמת רצו למד אותנו חז"ל? אתה קורא את זה ומבין כל שתי שורות, בכלל לא מסובך. מעבר לדיבור, יש מסר עצום שלכאורה הוא לא כתוב, אבל הוא הכותרת של הדף, והוא שווה את כל הלימוד שלנו. אז בעזרת השם. 10 השבטים אינם עתידים לחזור. 10 השבטים גלו ראשונה לפני מלכות יהודה, לפני צדקיהו, לפני חורבן הבית. הם גלו, הם הצפוניים בצפון ארץ ישראל. מלך אשור הגלה אותם כ-150 שנה לפני חורבן הבית. עד היום, 722. משה גם אומר לנו את התאריך הלועזי. הבית הראשון או? בית ראשון. כן. ועדיין לא חזרו. כדאי להעיר הערה, שנכון שבשיבת ציון חזרו מבבל שבט יהודה ובנימין, אבל תמיד היו מ10 השבטים בתוך שבט יהודה, והדברים נראים מסוף ספר מלכים ומחלק מספר ירמיהו, שיש לנו חלקים מ10 השבטים. הם לא נשמדו לחלוטין שאין להם זכר. אז זה הערת סוגריים. ובכן, למה 12 שבטים היו? כן, אז יהודה ובנימין. יהודה ובנימין. כן. ובספר עזרא מדובר על זה שקמים צרי השונאים של יהודה ובנימין, ששני השבטים שבאו. 10 השבטים אינן עתידים לחזור, כי החטא שלהם היה חטא גדול. הם עבדו בשיתוף, הם עבדו עבודה זרה, ואת השם עבדו דרך העגל. אז עונשם היה כל כך חמור, ושלח להם השם הרבה נביאים, ובכל זאת לא עשו תשובה, אז העונש להם חמור. 10 השבטים, איך? זה לא אלה 10 השבטים שהלכו לרגל את הארץ, והוציאו את דיבת הארץ? לא קשור, זה 10 המרגלים. זה לא מדויק. במלכות יהודה, עבודה זרה, מה שייך? יפה. גם במות, היה הרבה דברים. תודה רבה לידידנו נחמיה. נחמיה אומר שגם מלכות יהודה עבדו עבודה זרה. למה לא נאמר על... אז זו שאלה גדולה וארוכה מני ים. למה חטאם של 10 השבטים הרבה יותר חמור? בעובדה זה ככה, למה? תשובה ארוכה מדי. בואו נמשיך. 10 השבטים אינם עתידים לחזור, שנאמר, וישליכם אל ארץ אחרת כיום הזה. מה היום הולך ואינו חוזר? אף הם הולכים ואינם חוזרים. הוא מדמה אותם, הוא אומר, הם ישלחו אל ארץ אחרת כמו היום הזה. הנביא כשאמר את זה, אז הביטוי כיום הזה במשפט הוא קצת לא ברור. וישליכם אל ארץ אחרת. כיום הזה הביטוי לא ברור. לכן דורשת את זה המשנה, כמו שהיום הולך ולא חוזר, כך הם ילכו ולא יחזרו. דברי רבי עקיבא מחמיר איתם. רבי אליעזר אומר, כיום הזה, מה היום מאפיל ומאיר, אף 10 השבטים שאפלה להם, כך עתידה להאיר להם. זאת אומרת, רבי אליעזר דורש בדיוק הפוך. היום
הוא לא נעלם, הוא מחר חוזר. אז מחר יהיה בוקר. אז כמו שהיום באמת נעלם והאפלה בלילה, ולעשרת השבטים עכשיו הם בגלות באפלה, תמיד הגלות נמשלה לחושך לאפלה, והגאולה לאור. ככה היום החדש יבוא, 10 השבטים יחזרו. מפריע לנו שני דברים. למה רבי עקיבא כל כך מחמיר? רבי עקיבא תמיד נותן זכות. ותמיד רבי עקיבא מקל לי זכות. אז הגמרא תדון בזה. תנו רבנן, 10 השבטים אין להם חלק לעולם הבא, אבל הפעם מפסוק אחר. ויתשם אדוני מעל אדמתם באף ובחמה ובקצף גדול. ויתשם השם מעל אדמתם בעולם הזה. והשליכם אל ארץ אחרת לעולם הבא. דברי רבי עקיבא. שוב הוא מחמיר איתם, אבל לומד את זה מפסוק אחר. רבי שמעון בן יהודה, איש כפר עכו, הפעם זה לא רבי אליעזר, אלא רבי שמעון בן יהודה. איש כפר עכו אומר, משום רבי שמעון, אם מעשיהם כיום הזה אינם חוזרים, ואם לאו חוזרים. כלומר, הם כן יחזרו, אם הם יעשו תשובה אז הם יחזרו. יש יהודים שמזוהים עם שבט מנשה, שהם באו מאסיה. הודו, שם באסיה, אני חושב שהודו, כן? והם משבט מנשה, והם עשו גיור כבר בחוץ לארץ, ומלווים אותם בארץ, קהילות די גדולות, בכמה, לפחות ב10 מקומות בארץ כבר יש קהילות כאלו, הם בדרך כלל ביחד, אז הנה לנו שאם הם חוזרים, עושים מעשים, חוזרים בהם, עושים תשובה, אז הם כן חוזרים. הנה הוכחה שרבי שמעון צדק. רבי אומר, באים הם לעולם הבא, שנאמר, ביום ההוא ייתקע בשופר גדול, מה ההמשך? ובאו עובדים מארץ מצרים והנידחים מארץ אשור. ארץ אשור זה 10 השבטים. מי הגלה את 10 השבטים? אחרי בבל. מי הגלה את 10 השבטים? מלך אשור. מלך אשור הגלה אותם לאזור אשור. אז אם הנביא אומר, ביום ההוא ייתקע בשופר גדול, ובאו עובדים מארץ מצרים והנידחים מארץ אשור, הוא מדבר על 10 השבטים. יש לך פסוק מפורש, רבי עקיבא, איך לא ראית את הפסוק? לכן אמר רבא בר בר חנא, אמר רבי יוחנן. שואלים שאלה. מה השאלה? הם נעלמו, אשור וכל האלה. אשור נעלמו, בבל נעלמו, 10 השבטים, הגמרא דנה, חכה. נמשיך. שימו לב, רבא בר בר חנא תמיד מביא בשם רבי יוחנן, בדרך כלל אגדתות. ויש לו פה הערה על רבי עקיבא. שווקה רבי עקיבא לחסידותי. פעם רבי עקיבא היה חסיד, היה דע לכף זכות, רואה ראייה חיובית, הפעם הוא באנרגיות שליליות. מה קרה לו? עכשיו יותר מזה, הוא מביא פסוק מפורש, שנאמר, הלוך וקראת את הדברים האלה צפונה. מה זה צפונה? צפונה זה אשור, זה לאותם 10 השבטים. ואמרת שובה משובה ישראל. ישראל הכוונה ולא יהודה. הוא הולך ומי שנקראת משובה ישראל, זה הכוונה ל10 השבטים, זה ביטוי. איך צפונה? צפונה זה לא לבנון וכל הכיוון הזה? נכון, נכון, נכון. אלא, למה? אשור בצפון. שאלה טובה, צפון מזרח. שאלה טובה, צפון נטו לא מזרח. צפון מזרח. לפי משה הדסי זה צפון מזרח, לפי המפה זה צפון. השאלה היא כמובן, איך יכול להיות שהנביא אומר מצפון תיפתח הרעה, והוא מדבר על בבל, ובבל היא במזרח. התשובה היא, הבבלים לעולם לא באים מהמזרח, הם באים מהצפון. כשהם רוצים לבוא לפה, הם לא יעברו דרך המדבר של עיראק וירדן, הם יתייבשו, הצבא שם יתייבש בדרך, אין מים, הם עוברים דרך אזור סוריה, לבנון, ובאים אלינו מצפון. לכן מצפון תיפתח הרעה, וכשהוא מדבר ואומר לו, לך, קראת את הדברים האלה צפונה, הוא מתכוון לאלה שגלו בבבל ובאשור.
ואמרת שובה משובה ישראל, ישראל ולא יהודה. נאום אדוני, לא אפיל פניי בכם, כי חסיד אני נאום אדוני, לא אתור לעולם. אני לא אשמור לי לעולם את הכעס שלי עליכם, שעבדתם עבודה זרה. אז יש פסוק כל כך יפה, שמבטיח שהשם לא ינטור לעולם את כעסו על שבטי ישראל. אז למה אתה רבי עקיבא אומר שהם לא יחזרו? מתפלא עליך. השאלה שלנו היא, מה הלימוד הגדול של כל הדפים האלה? לכאורה, זה לא מסובך, דברים קלים מאוד. אגדות מאוד פשוטות. רבי עקיבא רואה את הדברים הפוך לשלילה, בדרך כלל הוא רואה לחיוב, וכל החכמינו רואים פסוקים שקופים לחיוב, ומה אני אמור ללמוד? בסדר? מה הגמרא רוצה שאני אלמד? בואו נמשיך. שואלת הגמרא, מהי חסידותי? איפה מצאנו שרבי עקיבא דן לכף זכות לגמרי? אז היא נותנת דוגמה. דתניא ברייתא. קטני בני רשעי ישראל אין באים לעולם הבא. מה קרה אם מישהו רשע? רשע לחלוטין, היה לו ילד קטן בן שנה. האם הילד הקטן הזה בן שנה יש לו עולם הבא או לא? הרי אין לו זכויות, מאיפה יש לו זכויות? אבא שלו היה רשע. אין לו עבירות גם. אין לו גם עבירות. יפה. אז בואו נראה. אז תראו, יש שתי דעות מה קורה איתם. קטני בני רשעי ישראל אין באים לעולם הבא. דעה ראשונה, אין להם שום סיכוי, שנאמר כי הנה היום הזה, הנה היום בא, בוער כתנור, והיו כל זדים, זדים הכוונה, רשעים, וכל עושה רשעה, קש וליהט אותם היום הבא, אמר השם צבאות, אשר לא יעזוב להם שורש וענף. מה הכוונה לא יעזוב להם שורש וענף? לא יהיה להם ילדים, לא יהיה להם המשך, לא יהיה להם ענפים. שורש בעולם הזה, וענף לעולם הבא. זהו זה, הרשעים האלה, אין להם, אפילו ההמשך שלהם לא. כמובן, אם יהיה ילד שיחזור בתשובה, חזר בתשובה בזכות עצמו, בזכות עצמו. אבל אם אין לו את זכות עצמו, אז הוא שייך לאבא שלו, והקדוש ברוך הוא אומר שהוא לא ישאיר לו לא שורש ולא ענף. כלומר, לא יהיה לו המשך. הנה פסוק, דברי רבן גמליאל. רבי עקיבא אומר, אוי ואבוי לך, ככה אתה מדבר על ילדים קטנים? באים לעולם הבא, שנאמר שומר פתאים אדוני. מה זה פתי? פתי זה ילד קטן. איך אומרים בערבית ילד קטן? פתווה, נכון? כן, זה בערבית אחרת, אבל יש ערבית שזה פתווה. זאת אומרת, כלומר, פי תו וו, פתווה. ילד, פתי. פסקי ההלכה הם קוראים לערבים, פתווה זה פסק ההלכה של הערבים. פתווה זה פסק ההלכה, לא? פסק ההלכה. הלאה, עכשיו שכן קוראים, תקשיבו רבי עקיבא אומר, שכן קוראים בקרחי הים לינוקה פתיה. כלומר, הוא מצא עוד מדינות שקוראים לילד פתיה. כלומר, שזה גם בעברית עתיקה, שומר פתאים השם, שומר ילדים קטנים. ואומר, ויש לנו עוד הוכחה, גודו, אילנה וחבלו, כולכם מכירים את זה, ברם עיקר שורשוי בער אשבוקו. מי אומר את זה למי? מי חלם את זה? חלם את זה נבוכדנצר, נכון? שהוא חלם שהוא העץ הגדול, שממנו אוכלים כל העולם, ותחתיו יש את כל החיות והציפורים, נכון? אבל בסוף מה קרה? קיצצו את העץ. אבל מה נשאר? השורשים. נבוכדנצר יהיה לו שורשים, ואלא מה אני מקיים. אז הוא אומר, אם אצל הגוי הזה, הגמרא תגיד, משאירים לו שורשים, אז ודאי גם ליהודי. ואלא מה אני מקיים, לא יעזוב להם שורש וענף, אבל כתוב שהוא לא יעזוב להם שורש וענף, שלא יניח להם לא מצווה ולא שיעורי מצווה. כלומר, הסבר ראשון, שכל המצוות הקטנות שהם עשו הרשעים האלה, השם ייתן להם זכות, ירוויחו פה פייס, פה משכורת טובה, פה לא ירידו להם מס הכנסה, מנקה להם, נותן להם את הזכויות שלהם לעולם הבא, הם באים בלי זכויות, ואז אין להם לא עולם הזה, לא עולם הבא, לא הם ולא ילדיהם. הלאה. לא, לפי רבי עקיבא זה לא, בכלל לא מדבר על הילדים שלהם, רק על הרשעים. דבר אחר, שורש זו נשמה, וענף זה הגוף. כלומר, לאותם רשעים, הוא לא ישאיר לא את הנשמה ולא את הגוף. לא עולם הזה, לא עולם, אבל לא לילדים שלהם.
כלומר, רבי עקיבא אומר, הפסוק שמדבר על השמדת הרשעים, על עונשם של רשעים, לא מתייחס לבנים שלהם בכלל. הבנים שלהם זה שומר פתאים השם. השם אוהב את הילדים הקטנים, כל עוד והוא לא חטא, מה אתה רוצה ממנו? רבי עקיבא רואה ראייה חיובית, אז מה קרה? שואלת הגמרא רבי עקיבא שפתאום עם 10 השבטים, רואה אותם בצורה הכי קשה, למרות שיש פסוקים לטובתם. פסוקים שמראים שהשם, הנידחים יבואו מארץ אשור וכו' וכו'. אבל, אומרת הגמרא, קטנה בעיני רשעי אומות העולם, מה קורה עם רשעים של אומות העולם שיש להם ילד קטן ומת? האם גם הילד הקטן הזה הוא נקי, זך, או שגם הוא אין לו חלק לעולם הבא? דברי הכל אין באים לעולם הבא. כלומר, אין להם שום זכויות בעולם, ולא היה להם מאבות אבותיהם שהיו רשעים, אז גם הם, אם היו קטנים, אין להם חלק לעולם הבא. עכשיו, רבן גמליאל נפקא למי ותאבד כל זכר למו. הוא לומד את זה, מאיפה לומד רבן גמליאל, שהגויים הרשעים, הילדים שלהם אין להם זכר, לא יהיה להם עולם הבא. הוא אומר שנאמר ותאבד כל זכר למו. אפילו הילדים שלהם לא יהיו. אנחנו שואלים את השאלה, מה המסר של הגמרא אלינו? באמת, אתה חושב שאני לא ישנתי טוב, עזרא, האם אתה חושב שאתמול לא ישנתי טוב בגלל ההתלבטות הגדולה? מה קורה לילד קטן שאבא שלו היה רשע, והוא מת מתאונת דרכים? האם יש לו עולם בעולם? האם אתה חושב שזה הטריד אותי אתמול בלילה? מה אתה אומר? לא הטריד אותי, למרות שלמדתי את המשנה, הגמרא הזו לא הטריד אותי. למה? אני מוטרד בדברים יותר משמעותיים שרלוונטיים. אתה אומר נבוכדנצר אין לו, אבל יש לו שורשים. הנכדה שלו הייתה אשתו של ושתי. ושתי הייתה נכדה. יפה, לכן אומרת הגמרא, אם הוא, יש לו חלק לעולם, הילדים שלו עוד יש לו שורשים, הוא יש לו, אז לכל שכן יהודי יהיה לו שורשים ויהיה לו עוד פירות. יפה, אבל אני אומר, אני גם בטוח שכולכם היום תלכו לישון טוב, ואף אחד לא יטריד אותו מה קורה עם ילד בן 10 גוי שנהרג בתאונת דרכים, אם יש לו חלק לעולם בעולם. אז מה הגמרא רוצה להגיד לנו? הגמרא נותנת לי מסר שאני אחיה איתו היום. הבנתם? אם לא, אז לא למדתי את הגמרא כמו שצריך. לא הגעתי לעומק ההבנה שלה, לעומק המסר. אז בואו נמשיך. אני חושב שאולי ההמשך יפסור לנו את זה. אם לא, נצטרך לדון בזה. יגאל, יש לך אתגר היום. לחשוב, מה המסר מזה? רבי עקיבא אומר, 10 השבטים, אין להם חלק לעולם הבא. רבן גמליאל אומר, יש להם. רבי שמעון בר יהודה אומר, יש להם. פסוקים מפורשים שיש להם. אנחנו, עכשיו יש לנו בעיות עם הערבים, עם המדינה הפלסטינית, עם המחבלים, עם לא יודע, 101 בעיות אחרות, עם המשיח, עם הגאולה, עם בית המקדש, ופתאום מביאים לזה משהו שהוא לכאורה בכלל לא רלוונטי למציאות. כן, אנחנו צריכים להבין, אמרנו פעם שכל אגדות חז"ל אינם אלא משל, חפש את הנמשל עם המסר. אם זה לא משל ונמשל כמו במקרה הזה, אז זה דברים שמעוררים את הלב, אבל בתוך תוכם יש מסרים שקופים ונפלאים שצריך למצוא אותם. בואו נמשיך. יש גם אגדה עם רבי עקיבא שהחזיר בתשובה ילד, אבא שלו היה פושע. חמוד. היה בנם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז מה רבי עקיבא לא? איתמר, קטן, ממתי בא לעולם הבא? ילד קטן, בן חצי שנה, בן חודש, יש לו עולם הבא או לא? זו השאלה. רבי חייא ורבי טרפון ברבי, איתמר זה פתיחה למחלוקת אמוראים. אז רבי חייא אמוריו, רבי שמעון הבן של רבי יהודה הנשיא, אחד אמר משעה שנולד. ברגע שהוא נולד, אם הוא מת מכל מיני סיבות, יש לו כבר חלק לעולם הבא. אחד אמר משעה שסיפר, רק מרגע שהוא מתחיל לדבר. כי כל עוד והוא אפילו לא דיבר, אבל כשהוא ילד נולד אז הוא שר בוכה, זה דיבור. כן, השאלה אם בכי זה דיבור, התשובה היא לא.
גם הוא מצפה לו. בכי רוצה לבדוק שהוא יש לו נשימה. אבי, לי נראה לומר שבכי זה לא דיבור. כן. אתה יכול לבכות עד מחר, לא הבנתי אותך אבל. שתגיד לי מה אתה רוצה, אני יודע מה אתה רוצה. האמא תמיד יודעת, ישר היא מאכילה אותו. כן. הוא רוצה לאכול. טוב, פעם אחת, לא דיבור. אישה אחת עוברת עם הילדה שלה בעגלה, בסופר ליד הביסלי. אז הילדה מתחילה לצרוח, ילדה בת 1.5 שנתיים, בוכה. אז אומרת האמא שולמית, תרגעי, אז מה אם יש פה מדף של ביסלי, זה עוד לא אומר שאנחנו צריכים להפוך את העולמות, שולמית, עברו, הגיעו לאורז, היא כאילו לא בוכה, הגיעו לשוקולד, התינוקת שוב בוכה, האמא אומרת שולמית, תרגעי, זה שהגענו לשוקולד זה לא אומר שצריך להפוך את העולם, לא חייבים לקנות שוקולד. טוב, נרגעה, הגיעו ללחם, הכל בסדר, עוד פעם מגיעים עכשיו לסוכריות. עוד פעם בוכה. האמא אומרת לה עוד פעם, שולמית, תרגעי. באה אישה, והכל בסדר, לא קנתה והיא נרגעה. באה אישה שואלת מהצד את האמא, אומרת לה, איזה פטנט יש לך? איך את מצליחה להרגיע את הילדה שלך, שולמית הקטנטונת הזאת? לא, שולמית זו אני. הלאה. המסר צריך להיות לי, מה אני לומד מזה. הלאה. אז עכשיו, האם ילד דיבר, פה כבר יש איזה מין הבנה נוספת מחילה ישעיהו. תראו, אחד אומר, ברגע שהוא נולד, הוא יהודי, יהיה לו עולם הבא. השני אומר לא, מרגע שהוא מדבר, אז ככה זה דיבור בזכות אבל פיהם של תינוקות של בית רבן, העולם קיים, אז הוא כבר אמר מודה אני, הוא אמר שמע ישראל, זהו. כן, ישעיה. מה זה לגבי ילד קטן, אם יש לו חלק לעולם הבא או לא? יפה, אז נכון, אתה צודק, אז אנחנו נראה שפה יש לי מסר, יש פה מסר. כמו שאומר, אם היינו שומרים בגן עדן, וזה היה העבודה שלנו, אז הגמרא מאוד רלוונטית. שהיה אומר, בוא'נה, אני לא עובד שם, ואני בכלל בפנסיה. אז מה אני צריך לדעת את זה? דרך זה יש מסר, בוא נקלף אותו יותר קל. אומרת הגמרא, דעה ראשונה, אחד אמר משעה שנולד, אחד אמר משעה שסיפר. מאן דאמר משעה שנולד, שנאמר יבואו ויגידו צדקתו, לעם נולד כעשה. אתה רואה, ברגע שהוא נולד, הוא כבר בבחינת יבואו, יגידו צדקתו, כבר יש שם נשמה שמסוגלת למשהו. ומאן דאמר משעה שסיפר, שהוא צריך כבר לדבר, דכתיב זרע יעבדנו יסופר להשם לדור. יסופר, בגלל שהוא דיבר, אז הוא כבר. בואו נמשיך, אנחנו עם השאלה של ישעיה, אף אחד מאיתנו לא עובד כשומר בגן עדן, נכון? אז מה? הלאה. איתמר, רבינה אמר, משעה שנזרע, עוד לפני שנולד אפילו, ברגע שהוא בבטן אמו, והתאים התחברו הראשונים, זהו זה. גם אם תהיה הפלה, כי הייתה כבר נשמה. ואז גם אם תהיה הפלה, יש לו כבר גן עדן. שנאמר, דכתיב זרע יעבדנו. אתה מבין? אפילו שהוא זרע, הוא כבר יעבדנו. רבי נחמן בר יצחק אמר, משעה שנימול, לא. כל עוד ולא עשה ברית מילה, אז הוא עוד לא יהודי. זה באמת לא משנה אם הוא סיפר, דיבר או לא דיבר. אבל, ואם הוא נפל, אז בכלל עוד לא נימול. אבל הוא לא רוצה שתנמיל אותו. הלאה, דכתיב, תראו מאיזה פסוק הוא לומד את זה. איך? אנחנו מסתכלים על זה לא כפשיטו, כמו שאנחנו שומעים את זה, נעשה איזו אנלוגיה לבן אדם שנניח רוצה לחזור בתשובה, שהוא פתאום הוא נכנס לתוך העולם, אז זה כאילו לידה. וואי. או מפעם ראשונה ששם מדברים לה וואי. אתם רואים בזה? אבי מקבל תעודה ממני, תעודת תלמיד מצטיין, הוא התחיל להבין שהכל משל ונמשל. יפה, יישר כוח. הכל משל ונמשל. הוא קורא את זה כמשל. חכו, אני עוד רוצה לתת מסר בלי קשר לנמשל. אבל יישר כוח, שפתיים יישקו. אני וגובע מנוע נשאתי אמך אפונה. אמך זה מאמים, פחדתי שעושים ברית מילה, אפונה אפנה אליך. תנא משום רבי מאיר, בשעה שיאמר אמן, לא. עד שיגיד את המילה אמן, אמן זה כבר מבין. זה לא אומר אמא, מים, זה לא דיבור. שהוא יגיד אמן,
כלומר, הוא הבין, אתה מברך להשם, וענה אמן, זהו זה. שנאמר, פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק, שומר אמונים. אל תקרא שומר אמונים, אלא שאומר אמן. מהי אמן? אמר רבי חנינא אל מלך נאמן. חברים יקרים, אנחנו עוצרים פה לחלק השני, ונותנים שתי תשובות, מה כל כך משנה מי זה הפריע לו בשינה בלילה או לתפקוד שלו ביום, כאשר אם ילד נכנס לגן עדן, בעודו ברחם אמו כבר ואפילו הייתה הפלה, הדעה הכי קיצונית, מרגע שנולד, הראשונה מרגע שנזרע, כן? מרגע שנולד, או מרגע שנימול, או מרגע שסיפר, או מרגע שאמר אמן. כלומר, זה דרגות. אז עדיין לא בחלק שלך, אבל אתה רוצה להבין, לומר, אדם מקבל זכות, ממתי הוא אדם? ממתי הוא שווה משהו? ממתי הוא מתחיל לקבל את ערכו, את משמעותו? אתה אומר, רגע שוב, ברמים, או כבר זהו, זה משהו סיגולי שאתה לא מבין אותו. בוא נלך מהסוף, בסדר? אתה אומר, ברגע שהוא אומר אמן, מה זה אומר אמן? אני מבין. הוא מברך, אני עונה אמן. ברגע שהוא מבין, השני אומר, ברגע שהוא סיפר. מספיק אם דיבר, אבל אז הוא יהודי ברגע שהוא דיבר. אחד אומר, ברגע שהוא נימול. מי שאמר נימול, מה רוצה להגיד בעצם? נכנס לברית עם ישראל. אנחנו אומרים שילד, עד שלא מגיע לגיל 13 הוא לא בר עונשין. נכון. זאת אומרת, כל החיים שלו ברגע שהוא תינוק. לא, השאלה אם יהיה לו בכלל לא מעולם הבא. אבל למה שיהיה לו זכות לעולם הבא? לא יקבל עונש. העולם הבא יכול למות חס ושלום לפני 13. לא מגיע לו זכות לעולם הבא? בטח שמגיע לו. מגיע לו בחור טוב. אבל זה לא אינדיבידואלי. כל תשובה היא נכונה. עשה את שלו. אומרים גם בבטן רחם אמו, המלאך מלמד אותו את כל התורה. הכל. תראו. למה לא נשאר לו את זה? למה משליכים אותו? המזגן עובד? המזגן עובד? רוח ככה בלי הסתירה. נותן לו סתירה לפני שיוצא. למה? אבל שישאיר לו את התורה. זהו, אני אומר, צריך לברוח. המזגן עובד, תגיד לי. המזגן עובד? קודם הוא עבד, אני לא יודע, ניסו לכבות אותו. תחבר אותו, חם. טוב, אני חושב יש פה את השלט? לא נעים מאוד. טוב, בסדר. הלאה, בואו נמשיך, חברים. תוריד מעיל אחד, לא צריך 4 מעילים. תוריד מעיל, תוריד את הצמר. אני חם לי. בטח הוא חם. חם לו. תוריד את המעיל, תוריד את הגבות. חברים יקרים, בקשר לחלק השני, לדעתי יש הרבה משמעות יותר גדולה לרעיון שהעלה אבי. אבי אומר, מי זה הפעיל לנו את העיתונים? מי זה הפריע לנו עם העיתונים? הלאה. אבי אומר, הכוונה, אפשר לראות את זה כמשל לבעל תשובה. האם בעל תשובה, שהוא מלא, אין לו שום זכויות, אבל הוא החליט לעשות תשובה. אבל באמת, עוד לפני שעשה מצווה אחת אפילו, כמו תינוק במעי אמו. יש שלב אחר, שהוא התחיל לבוא לפטפט, להגיד פסוקים, הוא לא מבין, אבל הוא אומר. אז אולי רק מפה יש לו חלק לעולם הבא. שאומר, לא, עד שיגיד אמן, עד שהוא יתחיל להבין מה זה תורה, על מה אומר אמן, למי אומר אמן. יש מחלוקת באיזה שלב נמצא אותו בעל תשובה שהוא כמו אחד שעוד לא נולד, כי כל מי שעושה תשובה הרי הוא בריאה חדשה, ולכן אפשר לקרוא את כל החלק השני בצורה הזאת. מדברים איתי, ממתי בעל תשובה כבר הקדוש ברוך הוא אוהב אותו ו100%. לכולנו ברור שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו מהרגע הראשון. אבל הוא אומר, אפילו יש לו כבר, הוא מבחינתנו נכנס למחיצה של עולם הבא. עבר את הגדר, זהו. הבנה נפלאה, אפשר להיכנס לפרטי הפרטים. אז למה רק אמן, רק מה שדיבר, כל סברה יש לה את הרעיון שלה. אחת אומרת, ברגע שהוא נזרע, ובמעי אמו, אמא יהודייה, אבא יהודי, זה סגולה,
כבר זה לא משנה מה היה הלאה, אז הוא סגולה. כלומר, ברגע שבעל תשובה הוא החליט, זהו, הוא כבר יהודי קדוש. אחד אומר, רגע, יש היגיון אחר. החליט זה עוד לא אומר כלום. אז בואו נראה אותו כבר עכשיו, ששבת הוא שומר. הוא יצא ממאימו, הוא נולד עכשיו, הוא עוד לא עושה כלום, אבל הנה, שבת הוא לא מחלל. שלב אחר, בואו נראה, הוא גם עוד לא הלך להתפלל. לא, הוא מתחיל לספר, הוא גם עושה דברים. כלומר, יש הבנה והיגיון בכל שלב. מה להכריע? הגמרא לא מכריעה, אבל הגמרא נותנת את כל הדעות. מקובל עלינו שבהגדה אין מחלוקת, אלא כולם צודקים מזוויות שונות. נכון. עכשיו ברשותכם... הפסוק הזה יהודים עוללים מסלטי עוז. זאת אומרת שיש להם חשיבות. נכון, כן. אפילו שהוא דיבר ולא הבין. מספיק שהוא למד, יפה. חברים יקרים, זה הלימוד לחלק השני, ולמדנו פה דבר נפלא, שגם מדבר, בדרך כלל מתי אנחנו מחפשים משל ונמשל, כשיש סיפור, אקשן. אז אתה אומר, לא, זה לא סיפור, זה לא גוזמה, זה סתם משל. אבל פה אין לנו סיפור, זה מדרש פסוקים, ובכל זאת אבי מצא את הנמשל. אני רוצה ברשותכם לחזור לחלק הראשון, שהאם דור המדבר, 10 השבטים, יש להם חלק לעולם הבא או לא, ואמרנו, זה עניין שלהם, זה עניין שהיה, מה זה אמור להטריד אותי? הלימוד האמיתי שלנו זה לא 10 השבטים ולא העולם הבא שלהם. איך אתה מסוגל לקרוא פסוק? לקרוא אותו בשחור או לקרוא אותו בוורוד? את אותו פסוק, זה קורא אותו ככה, וזה קורא אותו ככה. הפסוק הכי, כי הנה היום בא, בוער כתנור, והיו כל זדים וכל עושה רשעה קש ולט, ולא יעזור להם שורש וענף. הרשעים לא שורש ולא ענף. אז יש מי שדרש את זה, לרבן גמליאל אומר, הילדים שלהם גם אם יהיה לו ילד בן שנה, הלך עליו. ולעומת זאת רבי עקיבא אומר, מה שורש וענף? אולי יש להם שורש וענף למצוות שהם עשו, ייתן להם. גם המצוות שהם עשו, דן אותם לכף זכות, בסדר. אבל הילדים שלהם מתוקים כדבש, הקדוש ברוך הוא אוהב אותם, אותו פסוק. מה זה נותן לי לימוד בחיים? על כל מציאות ומציאות, לא רק פסוקים. פסוק זה הדוגמה. כל מציאות ומציאות, אתה יכול להסתכל עליה ולהגיד, שלא נדע מצרות, נכנסתי לגן, לקחת את הנכדה שלי מהגן. איזה גן הפוך, לא מסודר. הגננת בכלל חולמת, לא מסתכלת על הילדים. אני יכול לראות את זה, הכל לא טוב. לראות את החצי כוס המלאה. את אותו, לא, אני רוצה לדייק בך. לא חצי כוס מלאה. אני רואה את כל הכוס מלאה. לא, אני אומר, איזה גן. זה שהוא קצת מלוכלך זה סימן שהיו בו ילדים ושיחקו. וזה סימן שהגננת לא רודה בהם כל הזמן, תנקה. תאסוף. אתה מבין? כלומר, אני מסוגל לראות באותה מציאות את היופי. כלומר, אתה רואה פח אשפה גדוש על גדותיו, 3 שקיות מחוץ לפח, שקית רביעית מחוץ לפח כבר נפתחה. אז אם אתה רוצה ולהגיד, העירייה שלנו, איזו עירייה יש לנו? בעלי המסיבה לא ידעו לנקות. אבל אם אתה רוצה את אותה תמונה, תגיד, השתבח שמו כמה אוכל היה. קודם כל היה פה סעודת מלכים. לכבוד מה? לכבוד בר מצווה. הוא נכנס לעול מצוות. במקום להגיד העול כבד, אז הוא שר ורוקד. אתם מבינים? תסתכל ראייה חיובית. איזה בר מצווה גדולה הייתה פה. במקום להזמין 20 אנשים, הזמין 100. שכולם ישמחו מזה שהילד שלו נכנס לעול מצוות. אם יש ספר משומש בבית הכנסת, הדפים קבלויים, אבל סימן שקראו בו, סימן שלמדו בו בספר. אני מסכם, לעניות דעתי. אגב, אנחנו פה מכריזים על שמואל, שאנחנו נותנים לו אישור כניסה בתנאי שהוא בא בלי עיתונים. את העיתונים להשאיר בחוץ. ישאיר את העיתונים בחוץ ויבוא. הכל בסדר. חברים יקרים, אני חושב
רחמים, אני מסיים. אני זוכה, אני עוד קומה. הלימוד הגדול של חלק הראשון של המשנה והגמרא היה ללמדך שהמציאות היא אותה מציאות, הפסוק הוא אותו פסוק. אתה רוצה לראות את זה בצורה שלילית? תראה בצורה שלילית. אבל אנחנו מלומדים לראות את המציאות בצורה חיובית. ברוכים תהיו. אני עדיין לא יודע דבר אחד תשובה. מי אלה 10 השבטים שגלו? ראובן, שמעון, לוי. מה ישראלי? מה אנחנו פה, ישראל ולוי? מה? יהודה ובנימין בעיקר. אנחנו עכשיו מה? תחילת שיעור הבא, תזכיר לי לדון רק בזה, בסדר? זה דיון ארוך קצת. בוודאי, מי אלה? כמה דברים זה יפתור. אנחנו ספרו ישראלים. זה קשור למגילת אסתר. 10 השבטים, לוי... סילואני. לא כולם. לוי לא ב10 השבטים. הוא לא מרגיש טוב. אז הלוי... לא, אבל לא יודע שהוא עבר לירושלים. או זה יודע אבי מה קורה איתו, או זה... ישראל